שמעתי אותה עכשיו, יש לה קול מדהים, משהו נדיר וכישרון ענק. את שרה מהמם, יש לך קול אלוהי, מאוד נהנית. יותר מכיף לשמוע אותך, יש לך קול נפלא, ואת גם זמרת מעולה, אני לא יודע למה לא רואים אותך בתקשורת. פשוט שרה נהדר, אני ממש אוהבת את סגנון השירה שלך. שרה מדהים, תדעי לכם, היא מדהימה.